Mi chuza ladom en shum davar chutz mi a koach mufshat she en bo shum shenui. Anachnu nuladim be tichnut misuyam איזושהי תוכנת ההפעלה הפשוטה, אגואיסטית זה נקרא, אנחנו נותנים צורה לעולם שמסביבנו. אם אנחנו נתכנת את עצמנו אחרת בפנים, אנחנו נראה עולם אחר. חומת הקבלה אומרת שאין למציאות שאנחנו חיים שום צורה, אלא אנחנו נותנים צורה למציאות בהתאם לאיך שאנחנו מפותחים. אני יכול לראות את העולם בכל מיני צורות, אם אני יודע איך לתחמת את עצמי בהתאם לזה. והעולם שלנו הוא ממש עולם הדמיוני, ומי שהולך ועוסק בחומת הקבלה, הוא מתחיל לזהות את זה, שבהתאם עד כמה שהוא משנה את התכונות שלו, הוא רואה עולם אחר, אפילו הפוך. והעולם הזה, מה שהוא מגלה, זה עולם העליון נקרא. ובני אדם, נגיד, שאני מצייר, זה חלק ממני. אם אני אהיה בשלמות איתי, אני אהיה גם כן בשלמות איתם. ואז בצורה כזאת אנחנו נגיע לעולם שלם. וגם כן דומם צומח חי, באותה הצורה, באותו עולם, באותה התמונה שאני מצייר, גם כן התאחדו לאחד. לכן, תפיסת המציאות זה העיקר בחומת הקבלה. כי על ידי זה שאנחנו מכינים את עצמנו לתפיסת המציאות השלמה, אנחנו צריכים לעשות את עצמנו שלמים.